נאמר בישעיה, אם תשיב משבת רגליך עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, לקדוש השם מכובד. וכיבדתו מעשות דרכיך, ממוצוא חפציך ודבר דבר. ומכאן למדו חז"ל, שלא יהיה הילוכך של שבת כהילוכך בחול, ולכן אין לרוץ בשבת, הן ריצה רגילה והן פסיעה גסה. מכל מקום מצווה לרוץ אפילו בשבת לבית הכנסת או לבית המדרש, ואפילו אין זמנו בהול, דכתיב, הרי אחרי השם ילכו כאריה ישאג, והריצה לדבר מצווה מורה על חיבת ואהבת המצווה, והרץ לדבר מצווה אפילו בשבת, שכרו גדול מאת השם. מותר לרוץ לבית הכנסת בשבת כבר מעת שיוצא מביתו, ולא רק כשהוא מתקרב לבית הכנסת. ההולך בדרך וחושש שמא ירדו גשמים, מותר לו לרוץ כדי שלא ירד עליו הגשם, וכן מותר ללכת מהר מפני כלב הרץ אחריו וכדומה. ההולך בדרך במקום שהולכות שם נשים בבגדי פריצות, מותר לו לרוץ או לפסוע פסיעה גסה אף בשבת, כשאין לו דרך אחרת. מותר לטייל בשבת אף אם כוונתו לשם בריאות, ולכן מותר לטייל גם אחר האכילה. אך צריך להיזהר שלא יצא מחוץ לעיר 2,000 אמה, מהבית האחרון של העיר, או מגבול העירוב. וכן ניזהר שלא לטלטל בעת הטיול איזה חפץ ברשות הרבים, במקומות שאין עירוב, ואף במקומות שיש עירוב ראוי להחמיר בזה. ועל כל פנים לא ירבה בטיול בשבת, כי לא ניתנו שבתות וימים טובים לעם ישראל, אלא כדי שיעסקו בתורה. בחורים המתענגים בקפיצתם ומרוצתם מותר להם לרוץ בשבת. מותר לילדים לשחק במשחקי ריצה, מחבואים ותופסת ולקפוץ בחבל. אך אסור לאפשר להם לשחק במשחקי חול כשעושים גומה או עוברים על איסורים, אף אם הם איסורי דרבנן. ומותר לתת חבל לתינוקות לקפוץ על ידו, על גבי רצפת קרקע או כביש צלול, ושלא במקום קרקע רכה שמא ישווה גומות. וכן מותר לקטנים לשחק בגולות בקרקע מרוצפת, כמו שכתב מרן בשולחן ערוך, לעניין כיבוד הבית, ואפילו לרמה בהגעה שאסר לכבד הבית אפילו במרוצף, משום דגזרינן מרוצף אתו אינו מרוצף. מכל מקום בזמננו שרוב ככל הבתים מרוצפים לא גזרינן, אבל בקרקע שאינה מרוצפת יש לאסור. אסור לעשות בשבת תרגילי התעמלות, הן במכשירים המיוחדים לכך והן בלעדיהם, כל שמגיע לידי כך לידי הזעה, הוא מתכוון להזיע. ובאופן כזה נכון להחמיר גם שלא לסגור ולפתוח במהירות את כפות ידיו, כיוון שהדבר ניכר שעושה כן להתעמלות. אבל כל שאינו מתכוון להזיע, מעיקר הדין אין בזה איסור, ומכל מקום המחמיר על עצמו שלא להתעמל בשבת כלל, גם אם אינו מתכוון להזיע, תבוא עליו ברכה. שלא ניתנו שבתות וימים טובים, אלא כדי שישראל יעסקו בהם בתורה. אין שתין, כלומר סוחים על פני המים בשבת, שמא יעשה חבית של שייטין לשוט על פני המים, ובבריכה עומדת ברשות הרבים אסור גם משום חשש שמא יתיז מים ברגליו חוץ לארבע אמות, ובבריכה שבחצר אסור לשוט בה בשבת, מפני שכאשר המים נעקרים ויוצאים חוץ לבריכה דומה לנהר, ואם יש לבריכה שפה סביב מותר, וכיוון שאפילו נעקרו המים השפה מחזרת אותם למקומם. הווה לה ככלי, ולקה למגזר בה שמא יעשה חבית של שייטין. ובאופן כזה אין לאסור השחייה משום התעמלות בשבת, אף אם בא לידי הזעה. ואומנם למעשה יש להורות להימנע מלרחוץ בכל בריכה בשבת, ובפרט בבגד ים מכמה חששות.
שחייה בים או באגם ונהר אסורה מעיקר ההלכה, אבל רחיצה בים או בנהר בלא שחייה מותרת. בשבת, וגם בזה ראוי ונכון להימנע מרחצה בים בשבת אף שאינו שוחה. היה הולך והגיע לשלולית מים, יכול לדלגה ולקפוץ מעליה, אפילו אם היא רחבה, שאינו יכול להניח עגלו ראשונה קודם שיעקור השנייה. ומוטב שידלג ממה שיקיפנה, מפני שמרבה בהילוך, ואסור לעבור בה משום שלא יבוא לידי סחיטה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.